התורה והטבע הם דבר אחד. התורה והטבע הם לא דברים שנוגדים זה את זה. הרמב"ם הקדוש כותב במורה נבוכים שהתורה בסך הכל באה להחזיר אותנו אל הטבע. האדם נולד בטבע, האדם נולד בג'ונגל, ועם הזמן נדבק בבני אנוש קליפת הטומאה שנקראת בתורה שלנו קליפת עץ הדעת, קליפת הרוע שגורמת לאנשים לרצות ברע. אבל האדם מטבעו במקורות אנחנו יצור טהור שנולד בטבע הטהור. בפרשת השבוע, פרשת יתרו, מסופר על מעמד הר סיני, המעמד הגדול, וההר בוער באש עד לב השמיים, חושך ענן וערפל, וכל העם רואים את הקולות ואת הלפידים. כל העם עומד סביב מעמד הר סיני ושומע את אלוהים מדבר מתוך האש. אנוכי אדוני אלוהיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. אחד מהדיברות שהיא בעצם הדיברה וההסכם האנושי הכי בסיסי, לא תרצח. לא תרצח זה לא חידוש של 10 הדיברות, זה בסך הכל מחזיר אותנו אל הטבע. אם אנחנו נסתכל בג'ונגל בעולם הטבע, אצל בעלי חיים אין מושג של רצח. אתם תגידו לי מה? אצל אריות, אצל ברדלסים, אצל נמרים, אצל כל הג'ונגל, בכל הסרנגטי, אין שם רצח? בטח שיש שם רצח. זה סבבים של רצח בלי סוף מה שהולך שם כל המלחמות שם בג'ונגל. התשובה היא לא, אין שם רצח בג'ונגל. מה זה המושג הזה שלא תרצח? המושג הזה שלא תרצח זה מצווה בתוך החברה. זאת אומרת, כשהתורה מצווה לא תרצח, פירושו שאסור לשפוך דם של אחיך, של מי שמשתייך לקבוצה שלך. הקבוצה שלך זה הקבוצה של העם שלך. זאת אומרת, כשאומרים לא תרצח, מתכוונים לא לפגוע בחיים של הקבוצה שלך. אם אנחנו נסתכל אריות בתוך הקבוצה שלהם, ספציפית, לאריות יש משפחות, בקבוצה שלהם, במשפחה של האריות, הם לא יהרגו אחד את השני. זאת אומרת, כשיש נגיד אריה מתבגר, הוא לא יבוא ויהרוג את אבא שלו. מקסימום הם יעשו איזשהו קרב, ובסופו של דבר האבא הזקן יוכרע, ואז הבן יהפוך להיות המנהיג של המשפחה, המנהיג של הטריטוריה. אבל אין רצח בין אריה לאריה. אתם תגידו לי, רואים, יש מקומות מפורשים, כאילו, יש סרטונים מפורשים שרואים שם שכן יש רצח בין אריות, זה בין משפחה של אריות מסוימת למשפחה אחרת. זאת אומרת, זה כמו בין העם של אריות לעם אחר. אותו דבר אצל הבני אדם. בין העם לעם, הדיברה הזאת לא תרצח נאמרה בתוך המסגרת של העם. דהיינו, בתוך מסגרת של יהודים, לעם ישראל אסור שיהיה רצח בין אחים. בתוך מסגרת משפחה של עם אחר אסור שיהיה שם רצח. עכשיו, בוודאי שבימינו אנחנו זכינו ליתרון שבגלל שבימינו יש תקשורת ואפשר לתקשר ואפשר לעשות הסכמי שלום, אז ממילא כל העולם כולו, כל בני האדם, כולנו משפחה אחת, וממילא ההסכם והאמונה הזאת של לא תרצח היא הסכם ואמונה שכולל בתוכה את המסגרת המשפחתית של כל בני האנוש. ומי שמפר את ההסכם הזה הם הברברים, הם הפחותים והם החסרי צלם האנוש, והם המושחתים שצריך להוקיע אותם מקרבנו ולבאר את הרוע מקרבנו.